בוקר טוב. אנחנו בטורי חזקות, ובואו נחזור על הדוגמה האחרונה שהייתה לנו. אם אני לא טועה, את השיעור האחרון סיימנו בטור הזה. אגב, בטורי חזקות בדרך כלל מתחילים מ-N שווה 0, כי רוצים גם איבר חופשי. יש גם איבר קבוע בטור חזקות, וזה לא כל כך כדאי להתחיל מ-N שווה 0. 1 חלקי N כאן יש. אז אנחנו מתחילים כאן מ-N שווה ל-1. אבל האיבר הראשון בוודאי לא משפיע על השאלה המרכזית שיש לנו תמיד על טורי חזקות, לאלה ערכי X זה מתכנס. אוקיי? מהו סכום ההתכנסות? זו השאלה שאנחנו תמיד שואלים, כלומר לאלו ערכי X זה מתכנס. והאינטואיציה שלנו כאן הייתה כזאת. יש לנו כאן שני גורמים, x בגובה n ו-n. לו זה היה רק ה-x בגובה n, בלי 1 חלקי n, מה היה תחום ההתכנסות? לו זה היה סתם סכום של x בגובה n, אז זה טור גיאומטרי, רגיל, הכי רגיל שאתם מכירים, מבית ספר תיכון. וזה מתכנס ל-x קטן מ-1. אוקיי, אבל עכשיו יש לנו כאן גורם שמקטין את זה, נכון? N מקטין את האיברים. ל-x קטן מ-1 זה בטח מתכנס, כי אפילו אם יש לכם x בגובה n, בלי 1 חלקי n, זה מתכנס. אז עכשיו אני עוד מקטין את האיברים, יש לזה עוד יותר סיכוי להתכנס. השאלה אולי זה עכשיו יתכנס גם ל-x שווה 2 או משהו כזה. אז התשובה היא לא, ל-x שווה 2 זה לא יכול להתכנס, כי יש כאן 2 בגובה n חלקי n. החזקה היא תמיד הרבה יותר משמעותית מאשר n. אם x שווה 2, אז האיבר הכללי אפילו לא ישאף ל-0. 2 בגובה n חלקי n שואף לאינסוף, כי 2 בגובה n שואף לאינסוף. גם זה שואף לאינסוף וזה שואף לאינסוף הרבה יותר מהר. אז לפחות אינטואיטיבית, זה התחום הוא, תחום ההתכנסות, זה כל ה-x'ים, ש-x קטן מ-1, והאמת, ל-x שווה 1 אנחנו לא יודעים. x שווה פלוס מינוס 1 אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, התחום הוא זה. תראו, ל-x שווה 0 אמרנו, ל-x שווה 0 זה תמיד מתכנס. כל טור חזקות מתכנס כשמציבים x שווה 0, כי כל האיברים, פרט אולי לאיבר ה-0C, הראשון, הם 0. אז זה מתכנס. וזה מתכנס בין מינוס 1 ל-1. ואולי גם בקצוות, אני לא יודע. אז זה לפחות האינטואיציה. ובואו נגלה לכם את הסוד באופן כללי. זה תמיד נכון, תחום ההתכנסות נראה תמיד בדיוק אותה צורה. תחום סימטרי סביב לראשית, זה מכיל את האפס, וקטע סימטרי, בין מינוס 3 ל-3. זאת אומרת, בין איזשהו מינוס מספר למספר. עכשיו בואו נעשה את זה, סליחה? כן, כן, זה משפט, אנחנו נוכיח את זה אחר כך. אז בואו נוכיח. אני חושב שבפעם שעברה עשיתי את ההוכחה של זה לפי קריטריון השורש, אז בואו נעשה לפי דלמבר הפעם. דלמבר והשורש הם קרובי משפחה. אחד עובד בדרך כלל כשהשני עובד. דלמבר, נגיד, זה הכבשה השחורה של המשפחה, קריטריון השורש היא יותר חזק, הוא יותר טוב. אבל כאן גם דלמבר יעבוד. אז עוד פעם, יש לנו סיגמה של 1 חלקי n, x בגובה n. כלומר, בואו נכתוב את זה כסכום של bn. אוקיי? נקרא לטור הזה bn.
כש-BN זה 1 חלקי N XN. אז מה דלמבר אומר? נסתכל בגבול. מה דלמבר אומר על ה-2 הזה? אני צריך להסתכל על האיבר הבא חלקי קודמו. BN ועוד 1 חלקי BN. BN ועוד 1 חלקי BN. ואני אסתכל אפילו על ערכים המוחלטים, כי אני הוכיח התכנסות בהחלט במקרה שצריך. אוקיי? אז מה זה? אז אני מציב את BN ששווה לזה. אז מה יש לי כאן? BN ועוד 1 זה 1 חלקי N ועוד 1, X בגובה N ועוד 1. מה זה BN? BN זה מה שכתוב כאן. יש לי ערך מוחלט. ולמה זה שווה? תסתכלו. יש לי, זה עולה למעלה, N חלקי N ועוד 1. N חלקי N ועוד 1, למה זה שואף? כולם יודעים את זה, 100 חלקי 101, מיליון חלקי מיליון ואחד, זה דברים שמתקרבים לאחד, כן? איך עושים? מחלקים מונה ומכנה ב-N. ומגיעים למסקנה שזה שואף לאחד. מה עם זה? X בגובה N ועוד 1 חלקי X בגובה N? X. אז מה שנשאר לי כאן זה בסך הכל X. זה 1. זה שואף לאחד, אמרנו כאן. וזה שואף, זה שווה ל-X, אפילו לא שואף ל-X, זה שווה ל-X. יש לי כאן ערך מוחלט, אז יש לי X בערך מוחלט. ועכשיו אני צריך להיזכר מה הקריטריון דלמבר אומר לי. מתי הטור הזה מתכנס? כשהגבול הזה קטן מאחד. אז לפי דלמבר, בואו נקרא לזה L, לגבול הזה, אוקיי? לפי דלמבר, הטור מתכנס ל-X קטן מ-1, מתבדר ל-X גדול מ-1. X זה הגבול הזה. וזה בעצם מה שרציתי להוכיח. בואו נסתכל כאן בציור. רציתי להוכיח שכאן מתכנס, ושכאן בחוץ מתבדר. ל-X קטן מ-1 מתכנס, X גדול מ-1 מתבדר, וזה קורה בכל טור חזקות. יש איזשהו מספר, קוראים לו R, רדיוס התכנסות, מעליו הטור מתבדר, מתחתיו הטור מתכנס. אוקיי, נשארה רק שאלה אחת או שתי שאלות. מה קורה בקצוות? אז מה שצריך לעשות זה פשוט להציב. אז בקצוות, בואו נכתוב שוב את הטור סיגמה 1 חלקי NX בגובה N. N שווה 1 עד אינסוף. ועדיין לא יודעים ל-X שווה ל-1. כי דלמבר לא נותן תשובה. לא דלמבר ולא השורש לא נותנים תשובה כשהגבול שווה ל-1. אוקיי? אז מה צריך לעשות? פשוט מציבים. הרי כאן יש לי שאלה כללית, אני רוצה לדעת לכל ה-X'ים, לאיזה X זה מתכנס ולאיזה X זה מתבדר, אז זה קשה מאוד. אבל אם נותנים לי X מסוים 1, X שווה 1, אז כל מה שאני צריך לעשות זה להציב X שווה ל-1. X שווה ל-1 זה סיגמה 1 חלקי N. אני יודע שזה הטור ההרמוני, זה מתבדר. ו-X שווה למינוס 1 זה
תסתכלו מה יש לי כאן. מינוס 1 בגובה n. זה הטור ההרמוני המתחלף. זאת אומרת, זה מחליף סימנים. זה מינוס 1 פלוס חצי, מינוס שליש ועוד. וכולי. לא, לא, זה לא מתבדר. זה טור עם סימנים מתחלפים שהולכים וקטנים. זה מתכנס לפי אחד הקריטריונים שלמדנו. אגב, המתרגלים יקראו לזה, זה נקרא קריטריון לייבניץ, מכיוון שהמתרגלים יקראו לזה בתרגול ככה, אז כדאי שנזכיר. זה נקרא טור הרמוני מתחלף, והקריטריון הכללי שאומר שטור עם סימנים מתחלפים ששואפים לאפס, יורדים לאפס, מתכנס, זה נקרא קריטריון לייבניץ. זה קריטריון שלא לימדתי אתכם. יש קריטריון אבל, יש קריטריון... זה קריטריון אבל, מה שאתה מספר. אבל אני לא רוצה להיכנס. אוקיי, אז מה קיבלנו? שתחום ההתכנסות... זה בין מינוס 1 כולל ל-1. עוד שאלה אחת, אם אנחנו יודעים לחשב למה זה שואף, הרי זה פונקציה של x, כל העניין בטורי חזקות, שלכל x מקבלים תשובה אחרת, זה תלוי ב-x, השאלה היא איזה פונקציה של x זה, אם אנחנו יודעים לעשות את זה. והתשובה היא כן, אנחנו עשינו את זה למעשה באחד השיעורים הקודמים, ו... בשביל לחשב טורים תמיד יש אותה שיטה, יש למעשה רק שיטה אחת. יודעים, למעשה יודעים רק טור אחד. 1 ועוד x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית, יודעים מה זה. זה סכום של טור גיאומטרי, זה 1 חלקי 1 מינוס x. בשביל לחשב סכומים של טורים תמיד יוצאים מזה ועושים איזה שהם פעולות. כאן מה כדאי לעשות, אם אני רוצה לקבל את זה מזה. מה זה 1 חלקי n, x בגובה n? זה אינטגרל של משהו. כמעט. סליחה? x בגובה n מינוס 1, כן. זאת אומרת, זה אינטגרל ממש של x בגובה n מינוס 1. נכון? אז בואו נעשה כאן אינטגרציה בשני אגפים. מה האינטגרל של זה? אז אני עושה אינטגרל כאן שווה לאינטגרל כאן. מה האינטגרל של זה? ln של 1 מינוס x, לא בדיוק. מינוס לן, כי אם אני אקח לן של 1 מינוס x, אז בגזירה עוד יהיה לי נגזרת פנימית שזה מינוס 1. שווה לאינטגרל של זה. האינטגרל של זה, האינטגרל של זה זה x, ועוד x בריבוע חלקי 2, ועוד x בשלישית חלקי 3, וכולי. מה כתבתי כאן? מה כתוב כאן? סיגמה של 1 חלקי n x בגובה n, זה בדיוק הטור שלנו. אני מתחיל מ-1, כן, ויש לי כאן x בגובה n חלקי n, כאן זה n שווה 3 למשל. זה בדיוק הטור שלנו. אז הפונקציה שלנו זה פשוט מינוס ln של 1 מינוס x. יפה מאוד, אז שואלים אותי, כשאני עושה אינטגרציה אני צריך להוסיף גם קבוע, אוקיי? אז זה באמת, אם רוצים, אני רוצה לדייק כאן, אני צריך להוסיף עוד קבוע, אל תרשמו, אתם יכולים לרשום, הקבוע הזה תכף ייעלם. איך אני אדע איזה קבוע זה? בשביל לדעת איזה קבוע פשוט צריך להציב איזשהו x מסוים, וה-x הכי פשוט להציב זה x שווה 0. אם אני מציב x שווה 0, אז אני מקבל כאן מינוס לן של 1, לן של 1 זה 0, אז גם מינוס לן של 1 זה 0, אז 0 שווה, אני מציב כאן x שווה 0, אני מקבל 0, 0 ועוד הקבוע הזה שיש לי.
ואם ככה, הקבוע שווה לאפס, ואוקיי, אז אני יכול למחוק אותו. זה באמת זה, בלי קבוע, קבוע אפס. טוב, בואו נרשום עכשיו את המשפט המרכזי על טורי חזקות. לכל טור חזקות יש מספר R שנקרא רדיוס ההתכנסות. שהטור מתכנס ל-X קטן מ-R ומתבדר ל-X גדול מ-R. X בערכו המוחלט שווה R, לפעמים כן, לפעמים לא. אוקיי, כל טור חזקות שהוא, תחום ההתכנסות שלו נראה ככה. בין מינוס R ל-R. לאיזשהו מספר R שאני לא יודע מהו. נתכנס כאן, מתבדר כאן, בקצוות, לפעמים ככה, לפעמים ככה. אז בואו לפני שנוכיח אותו, לפני שנוכיח את זה, בואו ניתן עוד דוגמה. בואו ניקח סיגמה של 1 חלקי n עצרת, x בגובה n, ואני מרשה לעצמי עכשיו ללכת מ-0 עד אינסוף. למה? כי 0 עצרת מוגדר כ-1. ככה זה. אל תשאלו אותי למה. זאת אומרת, זה האיבר הראשון כש-n שווה 0 זה 1 כפול 1 ועוד x ועוד x בריבוע חלקי 2 עצרת ועוד x בשלישית חלקי 3 עצרת וכולי. אומרים לי כאן שזה e בגובה x. זה נכון, זה בדיוק הטור של e בגובה x. אבל עכשיו אני שואל שאלה, אחרת, לא מה זה, אלא לאיזה x'ים זה מתכנס. לאלו ערכי x זה מתכנס. אז בואו נעשה את זה. הכי נוח כאן זה דלמבר. לכל x נחשב, אני אעשה את זה עכשיו כבר בזריזות, בלי לקרוא לזה bn וכולי, לכל x אני חשב את לימד של האיבר הבא, נתון ל-x, נגיד x שווה 10. אני חשב, ל-x שווה 10 אני אקבל טור מסוים, כן? לכל x אני אקבל טור אחר. נגיד ש-x שווה 10, אני אקח את האיבר ה-n ועוד 1 חלקי האיבר ה-n. אוקיי? האיבר ה-n ועוד 1 זה זה. x בגובה n ועוד 1, ל-x נתון. האיבר ה-n היא 1 חלקי n עצרת, x בגובה n. ואני אסתכל, דלמבר, בערך המוחלט, כי אני אתעניין שוב בהתכנסות בהחלט. אוקיי, מה זה? זה פשוט. בגלל זה טוב להשתמש בדלמבר בטורי חזקות, כי חלק מה... עסק נעשה מאוד פשוט. כאן יש לי x בגובה n ועוד 1, וכאן x בגובה n, אז המנה זה פשוט x. מה עם זה? זה לימס, כש-n שואף לאינסוף כמובן, של x בערך מוחלט,
כפול זה חלקי זה. כאן יש לי n ועוד 1 עצרת, כאן יש לי n עצרת, אז זה שווה ל-n עצרת כפול n ועוד 1. אז חלקי n ועוד 1. זה מה שנשאר לי. נגיד ש-x שווה ל-10, מה הגבול הזה? 10 חלקי n ועוד 1. 0. נגיד ש-x שווה למיליון, מיליון חלקי n ועוד 1? 0. זה שווה ל-0 לכל x. מה המסקנה? כל x זה מתכנס. לכל x. עכשיו יש לי שתי שאלות. איך זה מתיישב, הראשונה זה, איך זה מתיישב עם המשפט הקודם? המשפט הקודם אמר לנו שזה מתכנס בתחום בין מינוס R ל-R. כן, אז פשוט הרדיוס יכול להיות אינסופי גם. זאת אומרת, זה מראה שבמשפט ייתכן גם R אינסוף. R שווה אינסוף, זאת אומרת, הטור מתכנס לכל X. השאלה השנייה שלי זה אם זה חדש בשבילנו. אם היינו צריכים להוכיח את זה, להשתמש בדלמבר או להשתמש במשהו בשביל להוכיח את זה. כן, אז למעשה כבר הוכחנו. אני מוכן לחזור אפילו להוכחה. מה הוכחנו? הוכחנו שלכל x הטור מתכנס. למה? כי זהו פיתוח טיילור או מקלורן למעשה. מקלורן זה טיילור סביב 0. זהו פיתוח מקלורן של E בגובה X. והוכחנו כבר שפיתוח מקלורן של E בגובה X מתכנס ל-E בגובה X לכל X. והוכחנו שהפיתוח מתכנס ל-E בגובה X. אתם זוכרים מתי פיתוח מקלורן מתכנס לפונקציה? כשהשארית שואפת ל-0. כלומר, אתם זוכרים מה זה? E בגובה X, אם אני עוצר במקום ה-N, זה 1 ועוד X, ועוד X בריבוע, אני מזכיר לכם נשכחות מימי טור טיילור שלנו. מה פיתוח מקלורן אמר? שאם אני, נגיד, נעצר במקום ה-N-E, אז יש לנו שארית. טוב, זה לא צריך להיות חכם גדול בשביל... השארית תלויה ב-X, כן? כמובן, זה הכל תלוי כאן ב-X. E בגובה X תלוי ב-X, כל הדברים האלה תלויים ב-X. ואם אני יוצא אחרי 100 מקומות, אז יש לי טעות שגם היא תלויה ב-X. ל-X שווה 100, יש לי... ל-X שווה מיליון, יש לשער שהטעות תהיה גדולה. ל-X שווה 1, הטעות בוודאי תהיה קטנה. כן? לא, ככל שאין יותר גדול. אם את הולכת מיליון עברים בטור, אז התקרבת לאמת. אבל, תסתכלי, ל-X שווה 0 כאן, אז את לא צריכה בכלל שארית. E בגובה 0 שווה ל-1 וגמרנו. E בגובה 1 זה יהיה קירוב די טוב. אבל תסתכלי, E בגובה מיליון, יש לשער שזה לא יהיה קירוב כל כך טוב, כי... ל-X בגובה מיליון תצטרכי בטח ללכת מיליארד דברים כאן כדי שזה יהיה קרוב. או אני לא יודע, לא מיליארד דברים, אבל מיליון דברים. אז לכתוב את המשפט הזה שכאן כתבתי, להגיד יש לך טעות בחישוב, זה חוכמה קטנה. החוכמה היא להגיד מהי הטעות בחישוב, ובואו אני אזכיר לכם. אז נוסחת לגרנג' ל-RNX
אמרה דבר מאוד מחוכם, ש-RNX, הטעות, זה כמו האיבר הבא בטור טיילור, טור מקלורן במקרה הזה, כמעט אותו דבר. מה האיבר הבא? הפונקציה נגזרת ה-N ועוד אחדית, כפול X בגובה N ועוד 1, חלקי N ועוד 1 עצרת. זה כמעט כמו הביטוי לביטוי לאיבר הבא בטור טיילור. יש הבדל קטן. אם אני, את טור מקלורן נגיד. בטור מקלורן אני מציב כאן, האיבר הבא יהיה הנגזרת N ועוד 1 ב-0. כאן זה באיזושהי נקודה C, כש-C זה נקודה בין 0 ובין X. אוקיי? עכשיו, במקרה שלנו, אם אתם זוכרים, הפונקציה פשוטה במיוחד, היא בגובה X, אז הנגזרות שלה גם כן פשוטות, כל הנגזרות שלה זה היא עצמה. זאת אומרת שהנגזרת כאן זה גם כן, לא חשוב איזו נגזרת, זה גם כן E בגובה X, אז מה כתוב כאן? בנקודה C, הנגזרת E בגובה X בנקודה C, זה E בגובה C. E בגובה C, X בגובה N ועוד 1, חלקי N ועוד 1 עצרת. וזה קטן מ-C קטן מ-X. אז זה קטן E בגובה X, נכון? E בגובה C קטן E בגובה X. X בגובה N ועוד 1, חלקי N ועוד 1 עצרת. עכשיו, מה אנחנו צריכים להוכיח בשביל להראות שטור מקלורן מתכנס לפונקציה? שהטעות הולכת וקטנה. אנחנו מחשבים במחשב כיס שלנו עד למקום המיליארד, רוצים שהטעות שלנו תהיה קטנה. אנחנו צריכים להוכיח, לשאול את עצמנו, האם זה שואף לאפס? האם הטעות שואפת לאפס? זוהי הטעות בחישוב כשחישבנו עד למקום ה-N. אנחנו רוצים שזה יישאף לאפס. האם זה שואף לאפס? ובכן, תלוי מה שואף למה. צריך להבין, אני רוצה להוכיח שלכל X הטור מתכנס. X מספר קבוע. X יכול להיות מיליון, אבל הוא מספר. אני שואל את השאלה הבאה, אם E בגובה מיליון כפול מיליון בגובה N ועוד 1, חלקי N ועוד 1 עצרת שואף לאפס. כשאין שואף לאינסוף, כן. בוודאי. תראו, זה שואף מאוד חזק לאינסוף, אבל זה עוד יותר. זה עצרת. עכשיו, איך אני מוכיח את זה? מה? איך אני מוכיח שזה שואף לאפס? תראו, זה מספר קבוע, זה לא ישנה כלום, אתם יכולים לזרוק. אז יש לכם זה חלקי זה. אז זה עברים, טוב, שלטור מתכנס, אבל איך מוכיחים שזה שואף לאפס? למשל, לפי דלמבר, אם תיקחו את האיבר הבא בסדרה, חלקי האיבר הזה, ובכן, נסמן, CN, בואו נקרא לזה, זה X בגובה N ועוד 1, חלקי N ועוד 1 עצרת. X קבוע, X מספר קבוע. זה בדיוק מה שעשינו קודם, כן. אז טענה, CN שואף לאפס, כש-X הוא מספר קבוע. אז מסתכלים על CN ועוד 1 חלקי CN. מה זה? אני אעשה את זה בלי לכתוב אפילו מה זה. ב-CN ועוד 1 יש X בחזקה 1 יותר מאשר ב-CN, נכון? ה-X, החזקה של X כאן יותר גבוהה ב-1, אז זה X. בואו נכתוב ערך מוחלט, זה גם כאן יהיה ערך מוחלט. אז זה X. מה אם ב-CN ועוד 1 יש כאן N ועוד 2, לא, ב-CN ועוד 1 יש כאן N ועוד 2 עצרת. ב-CN יש כאן N ועוד 1 עצרת. אז מה שיש לי כאן זה N ועוד 2. אז זה שואף לאפס, ל-X קבוע. המכנה שואף לאפס וזה קבוע. ולכן, אם יש לנו עברים שכל פעם אתם כופלים אותם במספר יותר, כן? CN
כל פעם נכפל, היחס בינו לבין קודמו הוא מספר שהוא קטן, שואף לאפס, ולכן CN שואף לאפס. אני אפילו יודע יותר מזה, שסיגמה CN מתכנס. נכון? אם אתם יודעים, זה לפי דלמבר. אז עוד פעם, בעצם הכנסנו כאן בדלת האחורית את דלמבר, אבל מה שרציתי להגיד לכם זה שכבר עשינו את זה פעם. את אותו תרגיל בדיוק כבר עשינו פעם. אז בואו נוכיח את המשפט המרכזי. ובכן, נתון טור, סיגמה של AN X בגובה N. מה אני צריך להוכיח? שעד לאיזשהו מספר זה מתכנס, ומכאן ואילך, אני אצייר את הציור עוד פעם. רעיון מצוין להשתמש באפסילון כאן, אבל... מה? לא חשבתי שאתה צוחק. לא, זה... ההוכחה כאן היא די פשוטה. אין כאן שום צורך ושום אפסילונטיקה. אני צריך להוכיח את הציור הזה. אוקיי, אני צריך להוכיח שבאיזה תחום כאן הטור מתכנס, ובחוץ הטור מתבדר. אז עכשיו כל מה שצריך להבין כאן זה מה בעצם אומרים כאן. אני טוען שמה שאנחנו אומרים זה את הדבר הבא. אם הטור מתכנס ל-X מסוים, בואו נקרא לו ל-X מסוים, ובואו נקרא, נכניס כאן משתנה חדש Y. Y זה מספר יותר קטן מ-X. מה הטענה כאן אומרת? מה המשפט אמר? תראו, מה שאני רוצה להגיד זה שאם נגיד הטור מתכנס באיזשהו מקום, אז לכל ה-X'ים שקטנים ממנו בערכו המוחלט, זה מתכנס. זה בעצם כל מה שהמשפט אומר. נכון, שאם תתנו לי איזשהו X שמתכנס בשבילו, אז זה מתכנס בכל התחום הזה. תתנו לי X אחר, זה יתכנס בכל התחום הזה. ויחד, מה שזה אומר זה שהתחום הוא, א', אם יש לי איזשהו X שמתכנס, אז זה מתכנס בינו לבין 0, וגם בצד הסימטרי לו. זאת אומרת שתחום תחום ההתכנסות הוא סימטרי, והוא קטע שמכיל את ה-0. כן. הלא כאן זה אולי לא ממש הבחירה הכי טובה. עבור, אם אני מציב X מסוים, נניח שאני מציב X שווה 5 כאן וזה מתכנס, אני רוצה להוכיח שגם ל-X שווה של, ל-Y שווה 3 זה מתכנס. כן? כלומר, למשל, אם הטור מתכנס ל-X שווה 5, אז גם ל-X שווה ל-3, וגם ל-X שווה למינוס 3, כן? כי כל דבר שקטן בערכו המוחלט מ-5. אוקיי, מה זה אומר לנו? הנה, תסתכלו. עוד פעם, אני יודע שאם זה מתכנס ל-5, אז זה מתכנס בכל התחום הזה, עד למינוס 5. זאת אומרת, מה זה אומר? שה...
אז הזה הזה לא מתייחס לכאן, אלא מה שכתוב שם, על זה שאם זה מתכנס ל-X מסוים, אז זה מתכנס גם ל-X עם יותר קטנים, זה יאמר שתחום ההתכנסות הוא א', סימטרי, למה? סימטרי סביב ל-0. כי אני אוכיח לכם שאם זה מתכנס עבור 5, אז זה מתכנס עד למינוס 5. זאת אומרת, יתכנס בכל התחום הסימטרי, אם זה מתכנס, ואם זה יתכנס כאן, אז יתכנס עד לצד הזה. זאת אומרת שזה לכל נקודה עד לסימטרי לה זה יתכנס. ובית, זה אומר גם שזה קטע. זאת אומרת שזה קטע שמכיל את האפס. וזה מה שאני צריך להוכיח. אני צריך להוכיח שתחום ההתכנסות הוא קטע סימטרי סביב האפס. זה מה שאני צריך להוכיח. אוקיי, אז אני אחזור עוד פעם על מה אנחנו רוצים להוכיח. יש לנו נתון טור סיגמה AN X בגובה N, נתון שעבור X מסוים, בואו נקרא לו X0, שיהיה לכם ברור שזה X מסוים. סיגמה AN X ב-0 בגובה N, X0 זה שום דבר, זה רק בשביל שיהיה לכם ברור שזה לא X כללי, אלא X נתון אחד. ונתון שיש לכם איזשהו מספר שקטן מאותו X0. אוקיי? ואני צריך להוכיח, שגם עבור אותו Y גם כן מתכנס. עוד פעם, אם זה מתכנס בנקודה מסוימת, אז זה מתכנס בכל הערכים היותר קטנים. אם מתכנס ל-7, זה מתכנס לכל הערכים בין מינוס 7 ל-7. זה מה שזה אומר. נגיד ש-X0 שווה ל-7. אוקיי, אז מה הנתון? אני אחזור עוד פעם על הנתון. מה זה אומר שזה X, שהטור הזה מתכנס? שהטור הזה, כשאני מציב בו, X0 זה מתכנס. עכשיו תסתכלו, זה טור של איברים קבועים. אם הוא מתכנס, אז האיברים בו שואפים לאפס. מסכימים איתי? אם טור מתכנס, אז AN X0 בגובה N שואף לאפס. עכשיו, אני אפילו לא אשתמש בזה שזה שואף לאפס. אני לא אשתמש בזה אפילו שזה שואף לאפס, אני אשתמש בדבר מאוד פשוט, תכונה מאוד פשוטה. אם סדרה שואפת לאפס, אז האיברים הולכים וקטנים, אז הסדרה קטנה מאיזשהו מספר קבוע. אז עוד פעם, AN, X0 בגובה N שואף לאפס, ולכן AN, X0 בגובה N, בערכו המוחלט, קטן מאיזשהו מספר מסוים M. זו סדרה מה שנקרא חסומה. מה שאמרתי כאן, אני משתמש כאן בעובדה מאוד פשוטה. אם סדרה מתכנסת לאפס, אז היא חסומה. זה דבר טריוויאלי. היא לא יכולה לשאוף לאינסוף באותו זמן שהיא שואפת לאפס, כן? סליחה? נכון, כל סדרה, צודק. סדרה מתכנסת לגבול היא חסומה, לאו דווקא לאפס. היא לא יכולה גם להתכנס לגבול וגם באותו זמן לשאוף לאינסוף. גבול זה המחסום. כן. אוקיי, עכשיו בואו אני אכתוב עוד פעם. ההוכחה היא טריוויאלית, רק צריך להבין מה צריך להוכיח. אז בגלל זה אני כותב 3 פעמים מה צריך להוכיח. כן, ש-Y קטן מ-X0. אז תסתכלו מה אני יכול להגיד על AN y בגובה n. תסתכלו, אני אכתוב את זה ככה.
כ-AN, X בגובה N, AX0 בגובה N, כפול Y0 חלקי X0 בגובה N. מסכימים? אין לכם ברירה. זה מצטמצם. עכשיו בואו נכתוב את זה בערך מוחלט. מה אני יודע על זה? אמרתי לפני שנייה שזה קטן מאיזשהו מספר M. אז זה קטן מ-M כפול Y0 חלקי X0 בגובה N. לא צריך כאן ערך מוחלט. בגובה N, הכל בערך מוחלט. רק תגידו לי מה אתם יכולים להגיד על... האפס הזה מיותר כאן, לא, אף פעם לא קראתי ל-Y, Y, 0. מה אני יכול להגיד על המספר הזה? תסתכלו כאן. קטן מאחד. אז מה אני יודע על עברי הטור שלי? זה קטן מ-M כפול, בואו תקראו לזה Q, כפול Q בגובה N ו-Q קטן מ-1. תקראו לזה M כפול Q בגובה N, כש-Q זה Y חלקי X0, ו-Q בערכו המוחלט קטן מ-1, כי Y קטן מ-X0. אז מה אני יודע? עברי הטור שלי יותר קטנים בערכם המוחלט מ... מה זה? זה עברי טור גיאומטרי. וטור גיאומטרי תמיד... אם Q קטן מ-1, מתכנס. אז לפי מבחן ההשוואה, גם הטור הזה מתכנס. אני רק אכתוב את זה. אז הוכחנו ש-AN, Y בגובה N, קטן בערכו המוחלט, מ-M כפול Q בגובה N, כש-Q Q זה Y חלקי X0, ו-Q יותר קטן מ-1, כי Y קטן מ-X0, זה בואו נכתוב את זה ככה, כן, אני מותר לי להכניס את הערך המוחלט מתכנס, כי זה טור גיאומטרי, עם מנה שיותר קטנה מאחד, ולכן סיגמה AN, Y בגובה N, מתכנס, ואפילו יותר ממתכנס, ראיתי שאפילו בערכו המוחלט זה יותר קטן מעברי... טור גיאומטרי מתכנס, אז הוא מתכנס אפילו בהחלט. זוכחתי אפילו קצת יותר ממה שרציתי. סיגמה AN, Y בגובה N מתכנס אפילו בהחלט. זאת אומרת שאם טור חזקות מתכנס ב-X שווה 7, אז ב-X שווה למינוס 5 הוא מתכנס אפילו בהחלט. אז זו הוכחה למשפט. האמת, אני אתן לכם בדרך גם עוד הוכחה נוספת. והשאלה הבאה שלנו, זה איך מחשבים רדיוס התכנסות. אז בואו נעשה את זה תחילה בדוגמה. סיגמה של 1 חלקי 2 בגובה n ועוד 1 כפול x בגובה n. אז בואו, אני רוצה קודם כל ניחוש. לאיזה איקסים זה מתכנס?
כן. ל-X שווה 1 זה מתכנס או לא? כן, ל-X שווה ל-1 זה 1 חלקי 1 חלקי 2 בגובה n, אפילו יותר מ-2 בגובה n, 1 חלקי 2 בגובה n מתכנס. ל-X שווה 1.5? גם כן, יהיה לכם 1.5 בגובה n חלקי 2 בגובה n, זה בסדר, זה טור גיאומטרי. כן, 1.5 חלקי 2 בגובה n. ובכן, מנחשים כאן שזה ל-x קטן מ-2, ובאמת רדיוס ההתכנסות כאן הוא 2. מתכנס ל-x קטן מ-2. זאת אומרת, רדיוס ההתכנסות כאן הוא 2. ובואו נראה לכם איך מחשבים את זה בקלות. עשינו למעשה דוגמאות כאלה. אני עושה את קריטריון השורש. לכל x נתון, אני מחשב את הלימס שורש n-y של האיבר הזה, בגובה n, רק אני צריך כאן ערך מוחלט, כן? בקריטריון השורש אני צריך ערך מוחלט. מה זה? שורש n-y של 1 חלקי 2 בגובה n, אופש, ועוד אחד ככה. שורש n-y של 1 חלקי 2 בגובה n ועוד אחד. לא. שורש n-y של 1 חלקי 2 בגובה n זה חצי. שורש n-y של 1 חלקי 2 בגובה n זה חצי. האחד הזה לא מוסיף לכם כלום, ולא, כשיש לכם שורש n-y זה לא מוסיף כלום. זניח, ולכן זה 1 חלקי 2. שורש n-y של הדבר הזה זה 2. מה זה שורש n-y של x בגובה n? x. אני מוכן אחר כך להוכיח לכם את זה שזה שווה ל-2, אבל אינטואיטיבית זה ברור לגמרי. בסדר, אני שמח שאתם מאמינים לי. אוקיי, ומה קריטריון השורש אומר לי? את זה עשיתי לכל x שהוא. מה קריטריון השורש אומר לי? שזה, הטור הזה, שאת העברים שלו, את השורש ה-n-y של העברים שלו בדקתי, זה אתה, הטור הזה מתכנס כשהגבול הזה קטן מ-1 ומתבדר כשהגבול גדול מ-1. אז זה מתכנס ל... כש-x מקיים, שזה קטן מ-1, מתבדר כש-1 חלקי 2x גדול מ-1. מה כתוב כאן? מתכנס, כאן כתוב ל-x קטן מ-2. מתבדר ל-x גדול מ-2. מה עם הקצוות? נציב. נציב x שווה ל-2, מה אני אקבל כאן? 2 בגובה n חלקי 2 בגובה n ועוד 1. זה שואף ל-1, זה לא ממש 1, אבל אתה צודק. זה שואף ל-1, x שווה ל-2, אז אני מקבל כאן טור של איברים ששואפים ל-1. זה מתבדר כמובן, האיברים לא שואפים אפילו ל-0. ל-x שווה למינוס 2, אותו דבר בדיוק, מינוס 2 בגובה n, חלקי 2 וחזקת n ועוד 1, זה לא שואף ל-1, אבל זה פעם מינוס 1 פעם 1, פעם מינוס 1 פעם 1, איברים לא שואפים ל-0. ל-x שווה לפלוס מינוס 2, האיברים לא שואפים ל-0, זה מתבדר, כי האיבר הכללי לא שואף ל-0. לא שואף ל-0. מסקנה, תחום ההתכנסות הוא בין מינוס 2 ל-2, לא כולל קצוות. אני אצייר לכם את זה, מינוס 2 ל-2. הפסקה.